כן, איך סטנדי, אוי ואבוי. בכל מקרה, אני רוצה לשאול אתכם, מי פה עשה תואר פעם? מי פה נהנה לעשות שיעורי בית בתואר? וואו, כל הכבוד לשני אנשים. אז אני רוצה לספר לכם, אני בגדול לא סובל את כל העבודה הזאת, כל הלימודים, את כל הבלגנים. אתם יודעים איך אני קורס? כל הזמן 10 עבודות פה, מבחנים פה, לשלם חשבונות, לדאוג להורים, לדאוג לחברה, בעיקר כשהיא רוצה הרבה צומי, כל מיני דברים כאלה. אתם יודעים איזה קושי זה? אתם יודעים איזה קשה זה לישון בלילה? אז בסוף אני לא יודע מה קורה, אני לא ממש מצליח להסתדר על החיים שלי. למזלי יש לי פה את הלהקה שלי, שהדברי קישור היו אמורים כבר להיות מספיקים כדי שהם יהיו מוכנים. יש תקלות טכניות. תשמע, אתה ראית מה קרה? כן, תקלות טכניות. לא נורא, אז בכל מקרה אני הולך לספר לכם סיפור. סבבה? אני הולך לספר לכם על הבלגנים שלי, על זה שאני קצת בסטרס לפעמים לאחרונה, כי אתם יודעים מה זה, אני צריך עכשיו לחפש עבודה, ואני צריך לדאוג לחתולים שלי, שהוצאתי עליו מלא כסף אגב, חתול מניה כזה, אבל בכל מקרה אני רוצה לקחת אתכם לחוויה שלי בלימודים. סליחה, חזרתי לזה לרגע. אתם תהיו הפסיכולוגים שלי, אוקיי? סבבה. אז הנה, זה הולך ככה. אוקיי. אני מכור לסטרס, כל היום, בלי מנוחה, כשאני לא תחת לחץ ישן שנה, נשאר בבית, לא עושה שום דבר, היום עובר ואני תקוע. כולם רוצים ממני משהו אבל אני שורד, כולם רוצים ממני משהו אבל אני שורד, כולם רוצים ממני משהו אבל אני שורד. תראו, רק בקטנה אתה נופל, כשלא שמת לב לרגע, בקטנה אתה נופל, רק בקטנה. בכל מקרה, אני מנסה לקצץ קצת בצריכת הקפאין שלי, אז כשאני קם אני שותה רק כוס קפה אחת, ואני כבר לא מוסיף קפה לחלב של הקורנפלקס בארוחת הבוקר. ואז אחרי זה, כשאני הולך לאוניברסיטה, אני יוצר בארומה, אני קונה פעמיים קפה כדי לחסוך לאחר כך. זה ביג בריין מוב, לא? אבל בכל מקרה, עד שאני מגיע לכיתה סיימתי את שניהם, אז אני קונה אספרסו, בקטנה כזה. אז אולי אני קצת מכור לסטרס, אתה לא הולך תקע, כל פאקינג יום אתה ישן שנה, תקוע. אני סבבה. תקוע. אני די זורם, האמת. אתה מכור לסטרס, אתה לא הולך תקע, כל פאקינג יום אתה ישן שנה, תקוע. לפחות לא מסתכלים עליי. בכל מקרה, אני שותה קולה, ואז עוד קולה, ואז זה מרגיש מצוין, מרגיש פצצה, רק עוד 4 שעות של שיעורים, ואני תותח מרוכז. אז מתחילה לי מיגרנה כזאת, שמתחילה כאן, דוברת בראש, מגיעה לה מאחורה, וזה לא נעים כזה, נכון? אבל לפחות אני בבית, אז אני רגוע, אני נראה לכם כמו מישהו לא רגוע! חוץ מכשיש שיעורי בית, ותמיד יש. אז אני... אולי קצת? תראו, ישנתי 4 שעות בלילה, ועוד 8 בצהריים, אבל אני בסדר סך הכל. לא, שנייה, רגע. תקשיבו, אני רוצה לספר לכם על חלום שלי. חלום שלי זה ללכת לאיזה אי בודד ככה, לנוח, שאני אוכל לא לעשות שום דבר יותר. נכון, אבל אולי יש בעיה קטנה של כסף, אז אולי אני אצטרך להיות רגוע, אבל לפחות אני לא אוכל לדאוג ללימודים. נכון, אבל אם לא אין לי לימודים, אז אולי אני צריך ללמוד בעצם 4, 5 שעות, 10 שעות ביום כדי שזה לא יקרה, וזה קצת בלגנים, ועכשיו זה מזכיר לי שיש לי הרבה בעיות. הרבה בעיות, יותר מדי בעיות. תסתכל על ההיסטוריה שלך. כי נגיד אני אי בודד, אז אני צריך ללכת ליום לים, ואם יש כבישים בים מה אני אעשה, ואז אני צריך לקחת איזה משהו אחר. לא, אני אקח לך תרופות שאני מדבר. לא, ויש לי בעיה, אולי אני אמות פשוט, תעשה סולו, נמאס לי. כל הפתרונות שלך. אני לא מאמין שאמרתי את זה עכשיו. אני לא מאמין. אנחנו נהיה בסדר. אנחנו נשלים מתישהו. לא מבטיח אבל. אני מכור לסטרס כל היום, בלי מנוחה, כשאני לא תחת לחץ ישן שנה, שבבית עושה שום דבר, אני עובר ואני תקוע. כולם רוצים ממני משהו, אני שורד, כולם רוצים ממני משהו, אבל אני שורד, כולם רוצים ממני משהו, אבל אני שורד. אוקיי. אני מכור לסטרס כל היום בלי מנוחה, כשאני לא תחת לחץ ישן שנה, שבבית עושה שום דבר, היום עובר ואני תקוע. כולם רוצים ממני משהו, אבל אני שורד. כולם רוצים ממני משהו, אבל אני שורד. כולם רוצים ממני משהו. כולם מסתכלים עליך. טוב, תודה. זה יהיה 400 שקל מכל אחד מכם.